ברוכים הבאים לערוץ טוב, אתם מוזמנים לצפות באתר שלנו ולעקוב אחרינו בכל הרשתות החברתיות, פייסבוק, אינסטגרם, טיק טוק, טוויטר וכמובן ביוטיוב. לא לשכוח גם ללחוץ על הפעמון הקטן בצד ולהצטרף לקהילת המנויים שלנו. אני רוצה לומר שלום לרב אברהם גוטליב, מקובל ומדריך לעבודה עצמית, תלמידו של הרב אשלג. שלום הרב, תודה שאתה איתנו. שלום וברכה דנה. אז סרטון שמסתובב ברשתות החברתיות מדבר על דעתך בנוגע להשתלבותם של חרדים בשירות הצבאי. אני רוצה שנצפה רגע בקטע מהדברים ואחר כך נתייחס. שוב ושוב מדברים על השוויון בנטל, והדבר הזה הוא פצע מאוד מאוד גדול. מי שחוכמתו מרובה ממעשיו, אין חוכמתו מתקיימת. אפשר ליצור מסגרות בצבא, עם הרבנים החרדים, חצי יום צבא, אימונים ומה שצריך, חצי יום לימוד עם הרבנים החרדים. ברור שאבא ואמא החרדים לא רוצים לשלוח. מה אני צריכה לשלוח אותו שם? זה מסוכן. ולהורים החילונים זה לא מסוכן. חילול השם. חילול השם. הרב אומר, אני רוצה לפנות לרב בנימה קצת אישית. יש לי בן אחד שיהיה בריא ו4 בנות. הבן הזה התגייס לחץ צנחנים חרדים, 202, שירת. חייבת להודות שבשלב ההכשרה הייתה הקפדה מאוד מאוד גדולה לגבי הכשרות, לגבי העובדה שלא לבוא במגע עם חיילות בנות. אבל 3 חודשים אחרי שהסתיימה ההכשרה וכבר הגענו לשלב השירות בשטח, אז שמירת השבת פתאום היה חייב לעלות עם מכשיר וואטסאפ לשמור, ופתאום היו תצפיתניות בנות כשרות לא תמיד בכל המקומות, והיום אני יכולה לומר בצער שהבן שלי לא מוגדר כשומר תורה ומצוות, ואני באמת מעניין אותי לשאול את הרב, בשלב הפרקטיקה, איך אנחנו יכולים באמת לדאוג שהציבור החרדי, זה שמעוניין לתרום ולקחת חלק, יוכל להשתלב בלי להיות חרד מהגורל הרוחני שלו? אני חושב שהכל צריך להיות תחת שמירה של רבנים חרדים, ומה שלא כשר אז הם צריכים לשלול. זאת אומרת, אנחנו צריכים להתחבר עם העולם החילוני ולתת את ההרגשה שאנחנו שותפים בנטל, אבל זה לא במחיר התרבות שלנו והתורה שלנו והחרדיות שלנו. הם צריכים לבוא לקראתנו ואנחנו צריכים לבוא לקראתם. כשאנחנו רואים את הלחימה ממש הרבה פעמים בזהות היהודית, בערכי הדת, יש איזושהי חוויה שאי אפשר לפעמים לצאת ידי חובת הציבור שלא שומר תורה ומצוות. כשאנחנו גרים בשכונות שלהם, אומרים לנו תחזרו לשכונות שלכם, אתם עושים לנו פה הדתה ומשתלטים. כשאנחנו גרים בשכונות שלנו, אומרים לנו אתם מתבדלים, אתם חיים בגטאות. בכלל יש איזושהי מגמה, לפחות בעיניו של החרדי, של חילון, זאת אומרת, רוצים לחלן אותנו, אי אפשר לדבר יהדות פשוטה, גם בבתי הספר הכלליים. שאלה כשזו האווירה, אם אנחנו באמת יכולים לדבר על המשותף ועל המאחד, בלי לפחד. שוב, אני מחדדת את השאלה. אני בא מחוכמת הקבלה. חוכמת הקבלה אומרת שהעולם עשוי מעגלים. בכל איש ובכל אישה יש נפש אלוקית ויש נפש בהמית. הנפש האלוקית מתאפיינת ברצון להשפיע ואהבת אלוקים ואדם ויראת שמיים. והנפש הבהמית היא מתאפיינת באהבה עצמית, ביצריות, בחייתיות. אפשר אם כן לומר שבכל אדם יש קודש וחול. אם כן, לפי מה שאני קובע בתוך עצמי, כך קורה גם בחוץ. זאת אומרת, אם אני רואה שחילונים נלחמים ביהודים דתיים וחרדים, לפי התפיסה של הזוהר הקדוש, האשמה היא בי. כלומר, היות שבתוך עצמי, החלק של החול, החלק החילוני, הוא גובר והוא שולט אצלי, ולא החלק האלוקי שולט אצלי, והחלק של החול שבי מבזה
את חלק הקודש שבי ועושה ממנו צחוק. מכיוון שכל העולם עשוי מעגלים, לכן אנחנו משדרים את המסר הזה החוצה. ואנחנו במו ידינו גורמים לזה שהחילונים נלחמים בדתיים ולפעמים צוחקים מהם ופשוט מזלזלים בהם. אם כן, הדבר דומה לאדם שהיה במוסך וחזר שחור הביתה והוא רואה בראי אדם שחור והוא מתחיל למרק ולקרצף את הראי. צוחקים ממנו, אומרים לו תקרצף את עצמך ואחרי זה אתה תראה בן אדם נקי ממול. אני חושב שיש כאן טעות אדירה בכל ההסתכלות של הציבור על המצב. הבעיה היא לא בחילונים, הבעיה היא אצלי, ואת עצמי אני צריך לתקן. כל השנאה שמופנית מהחרדים לחילונים, שהחילונים רוצים כאן לבטל את התורה ולבטל את הישיבות, כל זה טעות אחת גדולה. מי שאמר את זה בזמנו זה היה החזון איש זצ"ל. בזמנו היו מלחמות גם על עניין של יום המנוחה השבועי. חלק מנבחרי הציבור לא רצו שזה יהיה שבת. אמר החזון איש זצ"ל, כנראה שהשבת מזולזלת אצלנו החרדים. אותו דבר הייתה מלחמה אז בקשר לגיוס בנות. אמר החזון איש, כנראה שאצלנו החרדים יש בעיה בעניין הצניעות של הבנות. אם כן, הבעיה היא לא ממול, זוהי טעות גדולה מאוד. השנאה הזאת שאנחנו נלחמים אחד בשני היא טעות גדולה. יותר טוב שנאבחן את עצמנו ונילחם בתוך עצמנו. דברים חשובים, ואולי זה מה שמוביל לנסות ולהתבונן בשורש, כמו שהרב אומר. אנחנו נמצאים בתקופה מאוד מאתגרת, עקבתא דמשיחא, ערב הגאולה. אנחנו רואים שכבר לא צריך בשביל לסרוח, לצאת החוצה לרחובות. אדם יכול לשבת בביתו, בדלת אמות שלו, להחזיק מכשיר שמחבר אותו למקומות רחוקים והפוכים לגמרי מתורה ומצוות. ולכן כשהרב מדבר על חיזוק השורש הפנימי וחיזוק המקום היהודי בתוכנו, הציבור החרדי, אני רוצה לשאול את הרב איך הוא רואה באופן הפרקטי אנחנו יכולים לחזק את שורותינו, ואיך בסופו של דבר זה יתבטא החוצה במראה. התשובה היא כזאת, כבר הזוהר הקדוש בעצמו אומר שעל ידי לימוד ספר הזוהר נצא מגלות לגאולה. המצב הגלותי של הציבור הדתי והחרדי היום זה בגלל שלא עוסקים בכל מוסדות החינוך בלימודים פנימיים. חייבים לעסוק בלימודים פנימיים, כלומר אדם צריך לדעת מי הוא בכלל, מהי מהותו, מהי אישיותו, מה זאת נשמה, מה זה בכלל יצר טוב ומה זה יצר הרע. אדם צריך ללמוד ואהבת לרעך כמוך, זה הדבר החשוב ביותר בכל תורתנו ובהתחברותנו עם הבורא, ולזה אי אפשר להגיע על ידי תורה ומצוות חיצוניים בלבד. חייבים להכניס בכל מוסדות החינוך, גם של בנים וגם של בנות, בכל הגילאים, מגיל גן ועד הגיל הגבוה ביותר, חייבים להכניס לימודי פנימיות, כי בלימודי הפנימיות יש אור אלוקי גדול מאוד, שהוא הדבר היחיד שיכול לעמוד בפרץ. כתוב זה לעומת זה עשה אלוקים. הסטרא אחרא והקדושה מסונכרנים זה לעומת זה. ואני שואל, העולם הגשמי מתקדם בצעדי ענק עם הסמארטפונים השונים ועם הבינה המלאכותית. איפה יש בעולם החרדי את הזה לעומת זה?
אם בישיבות לומדים את אותה גמרא כמו שלמדו לפני 100 שנה, אז איך אנחנו בעצם מתכוננים ומכינים את עצמנו להסתדר עם זה לעומת זה, עם כל מה שקורה בעולם היום? זה ברור שאנחנו בנסיגה גדולה לעומת מה שקורה בעולם. כי כשאני מסתכל על בחור דתי או חרדי ממוצע, לימוד הגמרא או ההלכה הוא מאוד מאוד יבש, וכל הפיתויים שיש בחוץ הם אדירים, אדירים, עם נהרות גדולים של תענוג, ככה זה לפחות נראה. אז אנחנו חייבים לשדרג את הדברים, לפי מה שהזוהר הקדוש אומר, אחרת אנחנו נשלם על זה, חס ושלום, חס ושלום, נשלם על זה בבנינו ובבנותינו. אומר בעל הסולם, אני מצטט, מכאן תבין את היבשות והחשיכה הנוראה שיש בדורנו. הוא כתב את זה לפני 100 שנה, קל וחומר לדורנו. והוא מפני שאפילו עבדי השם מובילי הדור שמטו את ידיהם מחוכמת הקבלה ומפנימיות התורה. והדבר דומה למנהיג שהולכים אחריו אלפי אנשים, והוא בעצמו עיוור מוחלט, בלי שום ספק שהוא יגרור את כולם לתוך תהום עצומה. רבותיי, הדבר הזה הוא לא צחוק. מדובר על המצב הרוחני של בנינו ובנותינו, אבל לא רק על המצב הרוחני. יש אסונות עצומים בציבור החרדי. בכל שבוע ושבוע נפטרים אבות ואימהות ומשאירים אחריהם הרבה מאוד יתומים. יש מחלות קשות מאוד, יש מחלות נפש שהולכות ומתגברות ומסתבכות. אני כבר לא מזכיר 45 נפשות טהורות וזכות שבאו למירון ושם הם נהרגו תוך שניות. ברור שכאן קורה משהו דרמטי ביותר, וגדולי הדור היו צריכים לעשות ריסטארט על כל העסק, בדק בית, ולהבין שצריכים לרענן את כל הלימודים ואת כל הגישה ליהדות בכל מוסדות החינוך השונים, מגיל גן ומעלה. וזה לא קורה. אם זה לא קורה, אז יש כאן סכנה מאוד מאוד גדולה לבנינו ולבנותינו. זה לא פשוט הדברים הללו. דברים חשובים, וזה הזמן להגיד לצופים שלנו שערוץ טוב מתכנן להקים סדרה מיוחדת לחינוך הילדים ביחד עם הרב בדיוק על הנושא הזה. הרב אברהם מרדכי גוטליב, מקובל ומדריך לעבודה עצמית. תודה רבה לך על הדברים. להתראות דנה, תודה לך. ותודה רבה גם לכם שהייתם איתנו. אתם בהחלט מוזמנים לצפות בנו ולעקוב אחרינו בכל הרשתות. נשתמע.